שלום לכולם, פרשת תרומה תשפ"ד. גדולים מעשי השם דרושים לכל חפציהם, פסוק מתהילים. בברכת מתיר אסורים, הברכה השנייה, בתפילת 18, לתודה והודיה להשם בכלל, ועל כל הניסים הגלויים והנסתרים מאיתנו שהיו ושימשיכו, כמו שנאמר בתהילים, לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו. וגם בפרט על נס שחרור שני החטופים, שירבו ניסים ושחרורים כאלה לזכות עם ישראל וכוחות הביטחון היקרים שלנו. שיצמח פורקנה ויגלה משיחי בעזרת השם, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. נקודה למחשבה. על פי חלק מהמדרשים, פני הכרובים מעל הכפורת הם כפני שני תינוקות, זכר ונקבה. מדוע? מה אנחנו יכולים ללמוד מכך? תשובה אחת מתוך כמה בסוף. מושג מהפרשה, הכרובים מעל הכפורת. ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הכרובים אשר על ארון העדות. כשאדם רוצה להתפלל ולא יודע מה הכיוון, ממליצים חז"ל במסכת ברכות להתכוון להתפלל לאבינו שבשמיים, בחול יכוון ליבו לארץ ישראל, אם נמצא בישראל יכוון ליבו לירושלים, אם בירושלים יכוון ליבו לבית המקדש, בבית המקדש יכוון ליבו לקודש הקודשים, ושם יכוון את ליבו כנגד בית הכפורת, הפנים של הפנים, המרכז של המרכז. מנבואות אחרית הימים במציאות ימינו. שוב, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. לפני כשבוע, א', ראש חודש אדר א', נראתה קשת נדירה בהירה, לבנה עם מעט אדום מבחוץ ומעט כחול מבפנים. קשת בהירה, על פי דברי הזוהר הקדוש, פרשת נוח, היא סימן לביאת המשיח. לה תצפה לרגל דמשיחה, עד יתחזה הי קשת בעלמא מתקשת בגבני נהירין והתנהיר לעלמא, וכדן צפה למשיח. תתכוננו, אחינו בגדי משיח, קישור לתמונה ופוסט של הרב שמואל אליהו, מצורף. פסוק מהפרשה, ונועדתי לך שם ודיברתי איתך מעל הכפורת. נסו לדמיין את משה רבנו שם מקבל את כל ציוויי השם לעם ישראל. איזו פסגה ועוצמה אנושית ויהודית. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה, ועשית שולחן. מזכיר לנו הכלי יקר, הרעיון מוכר גם מהרמב"ם, שהאכילה המומלצת על פי חז"ל היא לאכול מה שצריך לקיום, ולהחרים את המותר, ובפועל למלא את הקיבה עד 2/3, וזה יסוד לכל בריאות האדם. רוצים להבין למה זה קורה? להפנים את זה? אפקט דומה קורה אם תמלאו יותר מדי מכונת כביסה. הכביסה לא תתנקה טוב. הקיבה שלנו דומה בפעולתה למכונת הכביסה לצורך העיכול. בואו נברך יחד את כל עם ישראל בבריאות, בשמחה ובמינון הנכון והטוב בעזרת השם. טיפים לשולחן שבת. טיפ ראשון, ועשית מנורת זהב טהור. בעל הטורים כותב שאין את האות סמך בפרשת המנורה כולה וגם לא בפרשת בראשית. ללמדנו שבמקום שיש נר אין מזיק, ובזכות נר תורה ומצווה אור וכו'. מוזמנים להמשיך לקרוא פרק כ"ה פסוק ל"א. אז תודה וזכות לאשתי ולכל מי שמדליק נרות שבת. טיפ שני לשבת, ועשו ארון. הארון כל מידותיו היו שבורות, עם חצאי אמה וכו'. המזבח כל מידותיו שלמות, ובשולחן חלק מהמידות שלמות וחלק שבורות. מדוע? כותב הכלי יקר במהלך נפלא וארוך, מומלץ לקרוא את כל התשובות. עכשיו נתמקד רק בארון הברית, המסמל את כתר התורה, שכל מידותיו, הכוונה לאמותיו, היו שבורות. ומדוע? להורות שכל אדם ידמה בנפשו כאילו הוא חסר מן שלמות החוכמה, וצריך עדיין למלות חסרונו. וכך עיקר, החוכמה מאין תימצא. פסוק מספר איוב. החוכמה מתקיימת במי שחושב שחסר לו ידע, אבל לא במי שהוא חכם בעיני עצמו, והטועה לומר שכבר הגיע אל תכליתה. מילותיו היפות של הכלי יקר. תשובה לנקודה למחשבה. מדוע היו פני הכרובים כפני תינוקות, במקום הכי עמוק והכי פנימי לעם ישראל ולעולם כולו? תשובה אפשרית אחת. הרעיון מובא בשיעור של הרב שניאור אשכנזי, מצורף קישור. יכולה להיות מתן חשיבות עצומה לחינוך. כן, גם מגיל ינקות. ידוע שכל לימוד, כולל שפות, מגיל 0 ממש עד גיל 7, הכי יעיל בזכות ההתפתחות המוחית המואצת בגילאים האלה.
הידע נקלט במהירות ובקלות עצומה במוח הילדים. למעוניינים ניתן לקבל קישור למאמר מורחב בנושא. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.